ערב טוב, מכבי חיפה באה לאצטדיון גרין לעשות תיקון אחרי שלא הצליחה לנצח את בני ריינה ב4 מ5 מפגשי ליגה ביניהן. חיפה רוצה הערב ניצחון. ושלומי אזולאי מוציא את הכדור מחוץ לרחבה, וזה שער! שער של בני ריינה אחרי דקה אחת. הכדור הלך לכיוון אחד, הוסט פנימה, הטעה את קיוף, וריינה עם 1-0 על מסיידגו, שלזה לא ציפה, גם קיוף לא ציפה לזה. קינדה עובד יפה, אבל לא בא לזמן לקבל את הכדור, ממשיך את הלחץ שלו קינדה, והכדור נופל לרגליים של חג'אג'. כדור רוחב, וזה נכנס פנימה, שוויון אחד. סמבה. אני חושב שפיירו. או פיירו, שוב יש לנו, אנחנו צריכים את חוזר כדי לראות מי דחק את הכדור פנימה. אני חושב שסמביניה בעט על פיירו, אבל תכף נראה את זה. כדור, הטעות שם של אשרף רבח. לא, אולי דין דוד הוא לא, לא נגע, פיירו. עלי מוחמד, צריך להיזהר. ג'אבר מגיע, שולח בין שניים, דין דוד! 2-1! איזה מהפך בהיר של מכבי חיפה. אנחנו מסתכלים על הכוון, הדגל למטה, אין נבדל, ודין דוד ממשיך לייצר שערים עבור מסיידגו. עדיין לא רבע שעה של משחק כאן, וכבר יש לנו מהפך 2-1 של מכבי חיפה. פיירו שם גוף, משאיר את הכדור. דין דוד הלך על פיירו, אין פיירו, גם אין שער. ההגנה של ריינה קצת מבולבלת ונותנת מתנה לדין דוד שלא מנצל אותה. ג'אבר מפסיד את הכדור, גאנם יכול לכבוש, אבל הוא בועט מעל השער. רציתי לומר שלג'אבר יש משחק טוב, חילוצי הכדור שלו, המסירות שלו, אבל במקרה הזה הוא טעה, גאנם לא ניצל. הזדמנות לבעוט לשער, והנה זה בא, ועוד פעם מוסט הכדור, אבל הפעם הוא לא נכנס לרשת. וורגס מחליט לקחת יוזמה, לא מוסר לאף אחד, עושה את הכדרור לבד. עכשיו באה מסירה שימית שם, שוב ורגס, עוד כדור רוחב, וזה כמעט נגמר בשער. וריינה צריכה את ורגס באזור הזה הרבה יותר. נכון. ג'אבר. דין דוד, פיירו, כל כך הרבה ירוקים יש שם, דין דוד, פנימה! 3-1 למאסטרו, 3-1 למלך, דין דוד, המלך דוד, יפה. המלך דוד, צמד שלישי רצוף, 18 שערי ליגה, מקום ראשון בטבלת מלך השערים, ומה שיותר חשוב, מכבי חיפה פותחת פער של 2 שערים. עוד הורדת כדור ועוד שער! ליאור רפאלוב עם בישול ענק של מספר 9 פיירו, שהפך להיות מבשל מדופלם במכבי חיפה. ממש ככה, ועושה פה בישול מהסרטים. בישול חמישי שלו העונה, אבל הפעם זה בישול של פיבוט אמיתי. הוא לא מקבל כדור קל, שם בעלה, ותראה איך הוא עם החזה ממש מניח לרפאלוב, שעושה תנועה קצרה, שער גדול של רפאלוב. פיירו מנסה למצוא שם מקום, הוא מוצא וקובע! עקבתי אחרי פיירו לפני הרמת הכדור, הוא רקד בתוך הרחבה, רץ, הסתובב, ברח לימין, ברח לשמאל,
התפנה והגיע בתזמון מדויק אל הכדור, ועכשיו הוא מאיים על דין דוד במלכות השערים. הנה עוד חמישייה, אבל ניסיון של ריינן לחזור לעניינים, והיא יכולה לעשות את זה, וקיוף עם הרגל עוצר את הניסיון. גונדולה, פרגז, הולך טוב מאוד לצד השני, וגאנם החוצה. כל יום גאנם מהדבר הזה עושה שער. היום זה לא היום שלו, זה לא היום של בני ריינה. הוא השתחרר נהדר, פרגז עם כדור יפה לאמצע. האם ריינה תוכל להמתיק קצת את הגלולה עם שער שני הערב? פרגז עם כדור מצוין לגונדולה, וגונדולה מנסה לבעוט. קיוף סוגר את הפינה. סיום המשחק. מכבי חיפה לא האמינה שהיא יכולה לעשות דבר כזה נגד בני ריינה, והיא פחות האמינה אחרי שספגה את הגול כבר בדקה השנייה. 1-0 לריינה בדקה השנייה, אבל מאותו רגע ואילך מכבי חיפה לא רק שהאמינה, היא מימשה את האמונה הזאת באחד הניצחונות הגדולים של העונה.